שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי. אני ברדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני הולכת לדבר על טראומה, על החוויה הטראומטית, ההתקף חרדה הראשון, ההתקף הניתוק, החוויה מג'וינט שעישנתם, בעצם החוויה הטראומטית ומה שהיא עשתה לכם ומה קורה עכשיו. למה אתם מרגישים שאתם לא לגמרי אתם? בואו נדבר על כל זה, אבל קודם נעשה פתיח קצר ונתחיל. אנשים חווים דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה או חרדות מאוד קשות שפתאום התחילו. פתאום חוו איזשהו התקף חרדה או סטלה רעה או תחושה מאוד קשה של ניתוק, חוו ככה תחושה מאוד מאוד קשה שהם לא ציפו לה ולא היה להם הסבר לזה. הם הרגישו ממש חסרי אונים בתוך הדבר הזה, הם חשבו שהם עומדים למות, הם הרגישו שהם עומדים למות, הם חשבו שהם עומדים להשתגע, שקורה להם משהו ממש רע, והם ממש סבלו ולא ידעו מה זה ולא ידעו מה לעשות. ולכן התחושה היא ממש תחושה של חוסר אונים. חוסר אונים מביא איתו את החוסר שליטה, חוסר ודאות, חוסר ביטחון. זו תחושה מאוד מאוד קשה ויוצרת חוויה טראומטית, ממש טראומטית. מה שקורה אחרי חוויה כזו זה שאנשים בדרך כלל מאבדים את האמון. מאבדים את האמון במה שקורה. מה קורה להם ולמה זה קורה להם ומה יקרה ואיך יקרה. הם מרגישים שמאבדים שליטה על החיים שלהם. כי פתאום קרה להם משהו בלי שהם ציפו לו, בלי שהם חשבו שהוא יקרה, בלי שהם התכוננו אליו, והם גם לא ידעו מה לעשות, אז הם הרגישו ממש חסרי אונים. ואז הם ממש מפחדים. מה אם זה יקרה שוב? מה אם עוד פעם אני ארגיש תחושה שבכלל לא ידעתי שהיא קיימת ולא דמיינתי אותה, והיא תבוא ותשתלט עליי ואני אהיה פשוט חסר אונים ואני לא יודע מה לעשות. ואז מה שקורה, בגלל הפחד הזה, כי מתחילים לערער על המציאות, מתחילים לאבד אמון במציאות, מתחילים לאבד ביטחון בכל מה שקורה ובמציאות. כי מה אם פתאום אני אלך ויקרה לי, ומה אם זה יקרה לי שוב? מפחדים. זה כאילו לדמיין שבאה המפלצת ותקפה בן אדם בהפתעה, ועכשיו הוא ממש לחוץ, חושש ומפחד מזה. והוא אומר, מה אם המפלצת הזו עכשיו עוד פעם תבוא? אז אין לו את הוודאות שהמפלצת הזו לא תבוא, ושהוא ידע איך להתמודד איתה אם היא תבוא, והוא כבר לא יהיה חסר אונים. אז כדי לפתור את הפחד הזה ולהחזיר את השליטה ואת החזרה, צריך להבין מה קרה, מה היה שם, למה זה קרה, ומה אני עושה פעם הבאה אם זה קורה. ואז צריך ממש לתרגל את זה, לדמיין את זה, לאמן את עצמנו, עושים את זה. ככה אנחנו נבטל את הפחד מזה. ברגע שנבטל את הפחד מזה, אז הביטחון, האומץ, הביטחון, הוודאות בחיים, הכל יחזור חזרה לשגרה. אבל אני רוצה לדבר על עוד תופעת לוואי שקורית אחרי זה, שאנשים לא מבינים שזה חלק מזה. הרי אמרנו שאנחנו מאבדים את הביטחון במציאות, את הוודאות, את השליטה. אנחנו לא יודעים מה אם פתאום יקרה לי עוד איזה משהו מפחיד וקשה. ואז מה קורה? הגבולות שלנו נסגרים. אנחנו בעצם מאבדים את הספייס שלנו, את השטח שלנו לנוע ולעשות מה שאנחנו רוצים. ואז מה שקורה, אנשים פתאום מפחדים לצאת לקניון, לנסוע ברכב, לנהוג, לקחת אוטובוס. לצאת מהבית, להיפגש עם חברים, ללכת לבר, ללכת לקניון. אנשים מפחדים, מפתחים פחד מלעשות את כל הדברים האלה, דברים שגרתיים שלפני זה הם עשו בלי בעיה. והסיבה היא בגלל שפתאום מתערערת הוודאות לגבי הביטחון שהיה לי במקומות האלה. כי בדרך כלל הם חווים את הדבר הזה במקום שהיה להם בטוח ומוכר, שהם לא חשבו שהם יחוו את זה שם. וגם אם המקום לא היה המקום הכי בטוח והכי מוכר בעולם, עדיין הם הרגישו בסדר שם. הם לא הלכו לשם וחשבו שיכול לקרות להם משהו כזה. ולכן הם מתחילים לאבד את האמונה שאולי, שהכל בסדר. והם מתחילים לאמץ את הפחד שאולי יקרה להם את זה שוב. מה שקורה, הגבולות מצטמצמים וסוגרים את הבן אדם ממש בפנים.
מה שצריך לעשות זה החשיפה הדרגתית, שזה בדרך כלל מה שעושים בשיטת טיפול CBT. ולא רק, הרבה שיטות טיפול אחרות. חשיפה הדרגתית זה אומר שאנחנו עושים בכל זאת הדברים שאנחנו מפחדים לעשות. אנחנו יודעים שאנחנו כנראה נחווה שם התקף חרדה או התקף ניתוק או תחושה מאוד מאוד חזקה של ניתוק. אנחנו יודעים שאנחנו נחווה את זה במקומות האלה, אבל אנחנו באים מוכנים. אנחנו יודעים שבמידה ואנחנו חווים את זה, אז אנחנו עושים א', ב', ג'. ככה אנחנו מבטלים את החוסר אונים. אנחנו עושים אולי תרגילי נשימות, אנחנו אולי מתקשרים לחברה, זאת אומרת, יש לנו איזשהו תרגיל, שבדרך כלל מטפלת, נותן לנו, מלמד אותנו, ושזה ממש עוזר לנו באמת להתמודד עם החרדות. ואז אנחנו, אוקיי, עם החרדות או תחושה של הניתוק, או מה שאנחנו מרגישים. ואז אנחנו יכולים להגיד, אוקיי, אם אני ארגיש את התחושה הזאת, אני אעשה כך וכך וכך, ואז אני ארגיש הרבה יותר טוב. ואז מה שעלינו לעשות, זה לצאת ולעשות את זה. אם אני חוששת ללכת לקניון כי זה מפחיד אותי, כי אני מקבלת חרדה או תחושה של ניתוק רק מלחשוב על זה, זה עושה לי ממש לא טוב, אני מרגישה ממש את הניתוק מתעצם כשאני רק חושבת ללכת לקניון. אוקיי, מה שאני אעשה דבר ראשון, אני אזכר למה פעם אהבתי ללכת לקניון, אני אזכר בפעמים הקודמות שהלכתי לקניון והכל היה בסדר והכל היה טוב. אני יודע שכנראה בפעם הראשונה שאני אלך לקניון, אני כנראה אחווה התקף חרדה, אבל אני אלך בכל זאת עם כלים להתמודדות עם ההתקף חרדה. לא פשוט ללכת וזהו. אנחנו חייבים שיהיו לנו כלים להתקף חרדה. אנשים לפעמים אומרים, אני פשוט אשכנע את עצמי שלא יקרה כלום, ואני אלך. אבל מה יקרה אם כן יקרה משהו? המחיר של זה יהיה חמור יותר. ולכן גם כשאני עושה תהליך ליווי אישי עם אנשים, אני אף פעם לא מנסה לשכנע אותם שלא יהיה כלום. יכול להיות שלא יהיה כלום. יש פה סבירות של 50-50. אבל אם יקרה משהו, אני רוצה שהבן אדם לא יפחד מזה שיקרה משהו. אני רוצה שהוא ידע בדיוק מה הוא עושה במידה וקורה משהו. ולכן הוא לא יפחד שאולי יקרה משהו. כי במידה והוא יפחד שאולי יקרה משהו, כנראה שזה יקרה. ברגע שאנחנו מפחדים ממשהו, אנחנו מזמנים אותו כי אנחנו חושבים עליו. וכשאנחנו חושבים על זה, אנחנו מרגישים את זה. ואז זה מכניס אותנו ללופ. לכן, אם חוויתם איזושהי חוויה טראומטית, זה מאוד הגיוני וזה בסדר שאתם מרגישים פתאום שדברים שיכולתם לעשות לפני, מפחידים אתכם. זו תגובה טבעית, אתם מערערים על הביטחון, הוודאות והשליטה שהייתה לכם לפני, בגלל שחוויתם חוויה של אובדן שליטה, אובדן הוודאות ואובדן הביטחון. ועכשיו מה שאתם צריכים לעשות, זה פשוט לקחת חזרה את השליטה, את הביטחון ואת הוודאות. הביטחון, כמובן, אני לא מדברת על ביטחון עצמי, שזה גם משהו שלפעמים קורה, אלא אני מדברת יותר על העניין של הביטחון, שאני יודעת שאני יכולה להתמודד עם הכל, שאני חזקה, שזה בסדר, שלא קורה לי שום דבר רע, הכל יהיה בסדר, אני בסדר, הכל בסדר. אם הסרטון הזה עזר לכם, לחצו לייק כדי שהוא יוכל לעזור גם לאחרים, ותשאירו תגובה ככה, מה אתם חושבים, האם גם אתם חוויתם את הדברים האלו. כמובן שאם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, אז לחצו עכשיו להירשם כמנוי, כל יום שני עולה סרטון חדש בערוץ, וניפגש בסרטון הבא. ביי!